ערב טוב, אנחנו נמצאים במספרת לזר, מספרה שמתמחה בהחלקות יפניות וברזילאיות, ואיתנו נמצא מדריך כושר, קוראים לו מר ברוך בבייב, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? הכל בסדר, נהדר, תודה. שמעתי שלא מזמן עשית החלקה, איזה החלקה עשית? עשיתי החלקה יפנית. אוקיי, ואיך אתה מטפח, איך אתה שומר על המראה? שומר על המראה לפי ההמלצות של... הספר שלי משתמש אחרי כל חפיפה במסיכה. זה בעיקרון הטיפול היחידי שאני מבצע יום יום, וחוץ מזה רואים את העבודה. 100%. ותספר לנו אם עשית לא מזמן חידוש שורשים, כל כמה זמן אתה עושה אותו? כן, לפני 3 חודשים עשיתי את החידוש שורשים, וכרגע אני מחכה לטיפול הבא. אני מקווה שזה, אני אמור לעשות את זה ממש בקרוב. אוקיי, ואיזה טיפ אתה כן יכול לתת לגברים למשל? כי מה שאנחנו יודעים שרוב הנשים עושות היום, מחלקות ברזילאיות, יפניות, זה לא משהו שהוא נדיר לראות. איך אתה יכול נגיד למשוך או להגיד איזה טיפ שכן יכול לכוון? כי אתה עובד בתפקיד מאוד ייצוגי, אתה עובד עם אנשים, שיכול להיות שזה מה שהכי חשוב בעצם? כן, בעבודה מול הלקוחות חשוב להיות ייצוגיים, ואני לא פחות חשוב לי איך אני נראה ואיך אני מייצג את עצמי מול הלקוח. לכן לגברים שיש להם שיער ארוך יחסית והם מעוניינים לעשות את זה, ואם חסר להם, קודם כל זה הרגשה נורא נעימה שיש שיער חלק ולא צריך לשחק עם המברשות, אם זה קם בבוקר טיפול קטן ואפשר להמשיך את העבודה. לכן כל אחת והחוויה שלו. אז כל הכבוד, אתה באמת נראה מצוין, שיהיה בהצלחה, ותודה לכם, ערב טוב.